שלהם. רק טוב, אנחנו מחכים פה לצניחה, יושבים פה הצנחנים אחד ליד השני, מחכים לצניחה, אין כניסה את הצוות. וואי וואי וואי, נעלף ולהתעלף. אתה הטייס. וואי וואי וואי, איזה התרגשות. כל הכבוד לטייסים. ואז מחכים הנה עוד שם הרוח תחבוט על פניו הנה עוד שנייה יפתח המצנח מעליו שיפתח עליי שיפתח ואם לא אני מרח